טוב, חברים יקרים, ברוכים הבאים לסרטון נוסף בערוץ שלי. חשוב לי לציין שכל מה שאני אומר כאן זה לדעתי האישית בלבד, זה לא פעולה להמלצה ולא לא להנאה לפעולה. אז חשוב לי להעביר את זה, זה נטו העשרה פיננסית ותו לא. היום אני רוצה לדבר איתכם על משהו מאוד מאוד יקר לליבי, מאוד מאוד חשוב, קריטי, הייתי אומר, וזה הכוח של הריבית דריבית. עכשיו, למה אני בעצם אומר את זה? תראו, ריבית דריבית זה, איך איינשטיין אמר, הפלא השמיני של העולם. זה דבר שהוא מדהים, מכיוון שזה כמו כדור שלג, שהוא, אם נותנים לו כמובן להתגלגל, הוא הולך וגדל וגדל בצורה אקספוננציאלית. עכשיו, אני הולך להסביר את זה לעומק, ולהראות לכם כמה הדבר הזה הוא דיל ברייקר בכל מה שקשור להשקעות ולשוק ההון, ולמה זה היתרון הכי גדול בבורסה. חברים, זה היתרון הכי גדול בבורסה. לא לצורך העניין להיכנס לפוזיציה ולעשות ה-80%. חברים, ריבית דריבית, אין לזה תחליף, אין לזה אח ורע בעולם. עכשיו אני הולך להסביר למה. קדימה. אז הכוח המדהים של הריבית דריבית, אוקיי? איך כסף עושה כסף? המדריך המלא לפלא השמיני של העולם. קדימה, התחלנו. אז כמו שאמרתי, ריבית דריבית היא הכוח החזק ביותר בעולם, ואמר את זה לא אחר מאשר אלברט איינשטיין, אחד הפיזיקאים הגדולים אי פעם. והוא אמר, מי שמבין אותה, מרוויח ממנה, ומי שלא מבין אותה, משלם עליה. נכון? אז מה זה? מה זה ריבית דריבית? ריבית דריבית זה, הריבית מתווספת גם על הריבית שהצטברה בעבר. זה כמו שאמרתי בפתיחת הסרטון, זה אפקט של כדור שלג. הכסף גדל בקצב מואץ ככל שעובר הזמן. וזה למה אני כל הזמן אומר, חברים, השקעות זה יד ביד לטווח ארוך. כי ברגע שאתם לא משקיעים לטווח ארוך, אתם מאבדים את היתרון הכי גדול שיש בשוק ההון, שזה הריבית דריבית. צמיחה אקספוננציאלית, חברים, זה לא ליניארי, אוקיי? זה אקספוננציאלי, המהירות עולה כל הזמן, בסדר? אני אראה לכם דוגמאות ואתם תבינו לעומק למה הכוונה בצמיחה אקספוננציאלית. מילה מפוצצת, אבל מאוד פשוט להבין. אז הנה דוגמה פשוטה, 1,000 שקלים, אוקיי? ריבית של 10%. תחשבו שאתם שמתם 1,000 שקלים במניה Y, בסדר? והמניה הזו עשתה תיאורטית 10% ב10 השנים הקרובות. מה קורה? בואו נעשה השוואה. אז בריבית דריבית יש לנו בשנה הראשונה 1,100 שקל, אוקיי? 1,000 שקלים, 10%, 1,100 שקלים. אנחנו משווים את זה לריבית פשוטה, כביכול אנחנו מוציאים כסף ומפקידים 100 שקל כל שנה למשך 10 שנים. תזכרו, ריבית דריבית, אנחנו לא משקיעים, ריבית דריבית, אנחנו לא משקיעים שום כסף, אנחנו לא מפקידים, אנחנו רק עושים את ההשקעה הראשונית, שמים 1,000 שקל בריבית של 10%. אוקיי? אנחנו לא שמים כסף, אנחנו לא ממשיכים להפקיד כסף, אנחנו עושים את זה רק פעם אחת. זה חשוב מאוד להבין את זה. שנה שנייה, זה כבר 1,210 שקלים. כי 10% עשינו על 1,100 שקלים בשנה שעברה. עכשיו, לכאורה זה נראה רק 21 שקלים, מה הסיפור? זה כולה 21 שקל. אז זהו שלא. שנה שלישית, 1,331 שקלים, fast forward, שנה עשירית, 2,594 שקלים. חברים, אתם צריכים להבין, בהפקדה של הריבית הפשוטה בשנה העשירית, כמובן זה 2,000 שקלים, תראו את ההפרש 594 שקלים יותר מבן אדם ששם כל שנה, 100 שקלים.
חברים, זה מטורף. הפוטנציאל של זה בסכומים גבוהים, this is mind blowing, זה מטורף לחלוטין. בואו נמשיך, אני אסביר לכם. זה מתקשר ישר בד בבד לוורן באפט, אגדת הריבית דריבית, מתחיל בגיל 11, מדהים כשלעצמו, סבלנות ארוכת טווח, מעולם לא מכר את המניות הטובות. זה משהו שאני מאוד מאוד אוהב בו, וזה משהו שאת המודל הזה אימצתי בעצמי. מעולם לא למכור את המניות המנצחות, את המניות הטובות. למה? כי אין צורך, אוקיי? הן עושות צורה מדהימה, יש להם דוחות מדהימים, החברה מנוהלת בידי אנשים ראויים ואמינים, אין סיבה לצורך העניין למכור מניות מאוד מאוד חזקות, חברות מאוד מאוד מוצלחות וחזקות שמנוהלות בידי אנשים אמינים, ראויים וחרוצים, לא צריך למכור. למה? כי הריבית דריבית נמצא שם. השקעה חוזרת, כל הרווחים חזרו להשקעה, וורן באפט קנה את קוקה קולה מהדיבידנדים, המשיך להשקיע אותם, פנומנלי. תוצאה $130 מיליארד בשנת 2025, שווי הנכסים שלו. מה הסוד שלו? 99% מהעושר של וורן באפט נצבר אחרי גיל 50. זה מתקשר לי ישר עם הריבית דריבית. עם הריבית דריבית. חברים, עד גיל 50 הוא עשה כסף, כמובן שהוא עשה כסף, אבל לא ברמה שאתם חושבים, בסדר, לא מולטי מיליארדר או דברים בסגנון הזה, רק כשהוא הגיע לגיל 50, אז החשבון שלו טס למעלה. אמרנו, גידול אקספוננציאלי. אוקיי, משפחה ממוצעת, השקעה של $10,000, חברים, $10,000, סכום התחלתי, השקעה חד פעמית, אחרי 10 שנים, $19,675,000, כמעט הכפילו את זה, אחרי 30 שנה, פי 7.6 מהסכום המקורי, $76,000. וואו, חבר'ה, אנחנו מדברים פה על ריבית שנתית ממוצעת של 7%, שזה ריבית סולידית, אפילו מאוד, כמובן בניקוי של אינפלציה. מדהים. מספרים גדולים, אתם תראו את זה, אתם תחבירו, אוקיי? הפקדות החודשיות זה הטורבו, אוקיי? אני קורא לזה הטורבו במנוע, זה המנוע האמיתי, $10,000 פלוס $500 בחודש בריבית של 7%, השנה הראשונה, $10,000 סכום התחלתי, שנה חמישית, $50,000. שנה עשירית אנחנו קופצים כבר ל$103,000, לאחר 18 שנה אנחנו ב$252,000. חברים, אני מדבר על $10,000, פלוס הפקדה של $500 בחודש בריבית של 7%, 18 שנה, אנחנו מגיעים ל$252,000. תקראו לזה קסם, תקראו לזה פלא, אני מסכים עם שלכם. כל מה שתגידו, אני מסכים עם זה. הרווח מהריבית דריבית זה $134,000 שקלים. מה שהפקדתם לאורך כל השנים זה $118,000. תחשבו שהריבית דריבית בעצם עבדה בשבילכם. זה כמו להעסיק מישהו שיעבוד בשבילכם. אוקיי? רק בחינם. תבינו כמה הדבר הזה הוא ענק. הוא ענק, וכשמבינים את זה, אי אפשר להתעלם מזה. פנסיה, חברים, המרתון הפיננסי שלכם, זמן שווה כסף. אוקיי? 40 שנות חיסכון פנסיוני, כל שנה נוספת משנה הכל, הריבית על ריבית, הכסף עובד בשבילכם, גם בשינה, גם בחופשה, זה הדבר שאני הכי אוהב. מה היעד הברור פה? פנסיה נוחה ומכובדת, עצמאות פיננסית בגיל הזהב, חברים. הריבית דריבית ופנסיה, כלים שלובים, זה הולך ביחד. החשיבות של זה היא קריטית. תתחילו מוקדם, תפקידו בעקביות ותנו לזמן לעשות את הקסם. זה באמת כזה פשוט, באמת. 10 שנים שמשנות הכל. בואו נעשה השוואה בין בחור בן 35 שהתחיל להשקיע בגיל 35 לבין בחור צעיר יותר שהתחיל להשקיע בגיל 25. לכאורה רק 10 שנים הבדל, לא משהו מיוחד, נכון? בואו נבדוק. הפקדה חודשית של $1,000 בריבית של 7%. יציאה לפנסיה, גיל 65, אנחנו מכוונים את זה לפנסיה. אז גיל 35, 30 שנות חיסכון, סך הפקדות, $360,000, שווי בגיל 65,
1.2 מיליון. תראו מה זה ריבית דריבית, חברים. אוקיי. התחלה בגיל 25, 40 שנות חיסכון, אוקיי? סך הפקדות 480,000 שקל, שווי בגיל 65, 2.5 מיליון שקלים. חבר'ה, אתם מגיעים למיליונים. תבינו, וזה ממש עניין של להבין את המשמעות של הריבית דריבית. זה לא איזשהו קסם ששמור רק לעשירים, או למקבץ מסוים של אנשים שיודע סודות, ואיזושהי אוגדה כזאת ששומרים לעצמם את הסודות. חבר'ה, זה משהו ידוע, ומאוד מאוד חשוב לי להעביר את זה, כמה הדבר הזה הוא משנה חיים, אוקיי? אנשים שלא ידעו את זה, הגיעו לגיל 67, בדרך כלל זה הדור של ההורים שלנו, האמת. הדור של ההורים שלנו לא היה להם את הידע הזה, ואני לא מאשים אותם, בסדר? חשוב להגיד את זה. והפנסיות שלהם היו נמוכות, בסדר? לצורך העניין, עבודה נורמטיבית, שכירים, גם עצמאים, כן? לא, שלא ישתמע מכך שעצמאים כביכול מסודרים, זה לא נכון, תלוי. הם מגיעים לגיל 67 והם רואים, הרי הם לא הצמידו את הכסף, לא למדד, לא השקיעו אותו. קופת הפנסיות שלהם, איפה שהם שמו את הכסף, אני לא אגיד את השמות של החברות, אני מניח שאתם יודעים אותם, שמו להם מסלולים מאוד מאוד סולידיים, כמובן, כי הם רוצים את הנתח שלהם, והם לא רוצים סיכון מיותר. וגיל 67, גיל 65, הם רואים 600,000 שקל, 400,000 שקל, 500,000 שקל. למה? אם הם היו מצמידים את זה ל-S&P 500, שוב, לא להמלצה, חברים, רק שיחת טלפון אחת, 5 דקות, לא יותר מזה, גיל 67 היו עושים 1.5-1.7 מיליון שקל. כואב הלב, באמת, כואב הלב, אין לי מה להגיד, אני מדבר על זה וזה גם מעצבן אותי וזה מעציב אותי באותו same time. אז איך לנצל את הכוח הזה? השקעה עקבית, קופות גמל, קרנות השתלמות, פנסיה, הפקדות קבועות כל חודש, חברים. כזה פשוט, לא לגעת בכסף. פשוט תנשמו אוויר וזהו. אוקיי? ברמה הזאת. אל תימנעו מלמשוך את הכסף, זה הורס הכל. כל משיכה הורסת את האפקט, אתם בעצם גומרים את הריבית דריבית, לא לעשות את זה. תגדילו בהדרגה, תעלו את ההפקדות עם כל קידום, גם 100 שקלים כל חודש, משנים המון. טיפים מעשיים, זמן הוא נכס, תתחילו היום חברים, לא מחר. כל שנה שעוברת, לא חוזרת, זה מאוד מאוד קריטי, בטח בעולם הזה. תשואה גבוהה, חפשו מוצרים עם תשואה של בין 10-7%, גם 2% הפרש, זה נראה לכם בקטנה, זה עשרות אלפים לדווח ארוך. תכננו מראש, תשתמשו במחשבוני ריבית דריבית, יש מחשבונים כאלה, אני אעשה לכם קישור. דמיינו את העתיד הפיננסי שלכם, כמה זה הולך להשפיע עליכם. אוטומציה, הפקדות אוטומטיות, אם זה הבנק או חברות אחרות, לא לתת לעצמכם אפשרות לדלג. חבר'ה, אני לא יכול לקבל את המשפט הזה, אין לי כסף לחסוך. אני לא יכול, אוקיי? המשפט הזה, אין לי כסף לחסוך, הוא יקר מדי. כשזה קשור לריבית דריבית, הוא יקר מדי. אתם צריכים להבין משהו. אתם לא יכולים להרשות לעצמכם לא לחסוך. זה יעלה לכם כל כך הרבה כסף בעתיד, בזמן שאתם כבר לא תהיו צעירים ולא תהיו נמרצים ולא יהיה לכם אנרגיות כמו גיל 20, 30, 40, 50 אפילו. באמת, יש דברים בחיים שאסור לפספס אותם, זה אחד מהם. זה ממש חשוב לי שתבינו את זה. זה כדור שלג, אוקיי? כדור שלג פיננסי. ככל שהוא מתגלגל, הוא גדל במהירות מטורפת. זה הריבית דריבית. בתחילת הדרך, הצמיחה שלו היא קטנה, כדור שלג קטן, זה נראה איטי. כל שנה שחולפת, הריביות שאתם מרוויחים, מתחילות לצבור את הריבית שלהם, וזה מתחיל ליצור איזשהו תאוצה מאוד מאוד משמעותית. ככל שעובר הזמן, הכוח של הריבית דריבית מתגלה במלוא עוצמתו. היא הופכת למרכיב הגדול ביותר בצבירת העושר שלכם. סליחה. ככל שעובר הזמן, הריבית דריבית הופכת לחלק הגדול יותר מהעושר שלכם.
ריבית דריבית, כלי, זה הסופר פאוור שלכם, חברים.